אנחנו נמצאים ערב פסח שנת תש"פ, נערכים לקראת הלילה הגדול, ליל השימורים המיוחד, שחז"ל הקדושים אומרים שהלילה הזה שמור כבר מששת ימי בראשית. אם נפתח את דברי חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, בפרק כ"א, אומרים חז"ל, הגיע ליל יום טוב של פסח, אמר להם אדם הראשון לבניו, בלילה זה עתידים ישראל להקריב קורבנות פסחים, הקריבו גם אתם לפני בורכם. הלילה הזה עתידים עם ישראל להביא קורבן פסח, הקריבו גם אתם, אומר אדם הראשון לבנים שלו, קין והבל, לפני בורכם. אלפיים ומאה שנה מאוחר יותר מברך יצחק אבינו את יעקב בליל הסדר. הוא רוצה לברך את עשיו, אבל למעשה הוא מברך את יעקב אבינו. אומרים חז"ל בפרקי רבי לזר, פרק ל"ג הגיע ליל יום הפסח וקרא יצחק לעשו בנו הגדול ואמר לו, בני, זה הלילה כל העולם כולו אומרים בו הלל ואוצרות וטללים נפתחים בזה הלילה עשה לי מה עד שאני בעודי אברכך רבקה שמעה את מה שאמר יצחק אבינו לעשו היא קראה ליעקב לי אבינו ואמרה לו, בני הלילה הזה אוצרות טללים נפתחים בו. העליונים אומרים שירה, הלילה הזה עתידים בניך להיגאל מיד השיעבוד, הלילה הזה עתידים לומר הלל. כבר מדברים אלפיים מאה שנה לאחר אדם הראשון, יצחק אבינו יודע מזה הלילה והוא כבר מגלה לעשיו שאוצרות וטללים נפתחים בו. במדרש רבה, שמות רבה פרשה י"ח, אומרים חז"ל על דברי הפסוק ליל שימורים הוא להשם להוציאה מארץ מצרים הוא הלילה הזה להשם שימורים לכל בני ישראל לדורותם. שואלים חז"ל למה נקרא הלילה הזה בשל ליל שימורים? מה השם של הלילה הזה? אומרים חז"ל, נקרא את הלשון של חז"ל בפנים ומה רע לומר ליל שימורים? שבו עשה גאולה לצדיקים כשם שעשה לישראל במצרים ובו הציל את חזקיה מלך יהודה וירושלים כאשר צר עליהם סנחריב מלך אשור נאמר במלכים ב' וישכימו בבוקר והנה כולם בגרים מתים. אומר המדרש והיו ישראל וחזקיהו יושבים ואומרים את ההלל שהיה ליל של פסח והיו מתיירים לומר עכשיו ירושלים מתכבשת בידו ירושלים תכבש על ידי סנחריב כיוון שהשכימו בבוקר לעמוד ולקרות קריאת שמע ולהתפלל, מצאו אויביהם פגרים מתים. כיוון שמצאו ועמדו להתפלל בתפילת שחרית, מצאו את כולם פגרים מתים. ובו הציל את דניאל בגובה האריות, כשהשליחו דריווש מלך בבל, כשלא שמע לגזרתו והתפלל להשם. ונתדה שנתו של המלך, ונתדה שנתו של המלך באותו לילה. שהיה ליל שימורים, וכאן בא הקטע ואומר דבר נוסף, ובו משיח ואליהו מתגדלים. בלילה הזה מתגלים אליהו ומשיח, שנאמר, מביאים חז"ל את הפסוק, אתה שומר, אמר שומר, אתה בוקר וגם לילה. מביא על זה המדרש משל. משל לאישה שהייתה מצפה לבעלה שפירש למדינת הים. משל לאישה שחיכתה לבעלה, שנסע למדינת הים, הפליג ונסע מעבר לים, אמר לה, יהיה סימן הזה בידך. בעת שתראי אותו סימן, דעי שאני בא ואני קרוב לבוא. יהיה לך סימן שאני עומד להגיע. כך אומר המדרש, ישראל מצפים. משעמדה אדום, אמר הקדוש ברוך הוא, הסימן הזה יהיה בידכם. ביום שעשיתי לכם תשועה, הכוונה לליל הסדר, באותו לילה יהיו יודעים שאני גורלכם. זה הלילה מסוגל לגאולה. ואתם, אל תאמינו שלא קרבה העת, ואם לאו, אם זה לא הזמן הזה, אל תאמינו שלא קרבה העת שנאמר, אני השם ביתה אחישנה. הזמן שהקדוש ברוך הוא קבע לגאולה, אומר המדרש, זה ליל הסדר, שבו נעשו כל כך הרבה ניסים. לכן, אומר המדרש, נקרא הלילה הזה בשם ליל שימורים. וככה אנחנו אומרים בליל הסדר, בחלק האחרון שנקרא נרצח, חלק החמישה עשר של ליל הסדר. אומר הפייטן לפי סדר האל"ף בית וכן ויהי בחצי הלילה אז רוב ניסים הפלטה בלילה בראש השמורת זה הלילה גר צדק ניצחתו כנחלק לו לילה הכוונה לאברהם אבינו שניצח את ארבעת המלכים דנת מלך גרר בחלום הלילה לקח מלך גרר לקח את שרי ממנו לביתו ולקה יפחד את הארמי באמש לילה כשרדף לבן אחרי יעקב אבינו פגש אותו, היה בליל הסדר. וישר ישראל המלאך, הכוונה יעקב נאבק עם מלאכו של עשיו, היה בחצי הלילה. זרע בכורי פטרוס מחצת בחצי הלילה, הכוונה למכת בכורות. חילם לא מצאו בקומם, הכוונה שעם ישראל לקח מהם את הכסף והזהב. ממשיך הלאה הפייטן ואומר, יעץ מחרב, למי הכוונה? מחרב לנופף עיוויי חובשת בגרה בלילה, למי הכוונה זה סנחריב, ששלח את רב שקה לחרף אלוקים. קרא בל ומצבו באישון לילה, כאשר עשה נבוכדנצר את הפסל הענק. ממשיך המפייטן ואומר, לאיש חמודות נגלה רז חצות לילה. הכוונה לדניאל, שגילו לו מן השמיים, מה חלם נבוכדנצר. משתכר בכלי קודש נהרג בלילה, למי הכוונה לבלשצר, שחשב שעברו שבעים שנה והוציא את כלי המקדש והשתמש בהם, וביתו לילה נהרג. נושה מבור אריות פוטר ביעטותי לילה, הכוונה לדניאל שהושלך לגובה אריות. שנאה נטר אגגי וכתב ספרים בלילה, הכוונה להמן שכתב את האיגרות כדי להשמיד את עם ישראל. וכך הוא ממשיך הפייטן ואומר, עוררת נצחך עליו בנדד שנת לילה. כולנו יודעים בלילה ההוא נדדה שנת המלך, ליל הסדר. וכך ממשיך המדרש ואומר הכל כשייך לאותו לילה כאשר כולנו מחכים אומר הפייטן לקרב יום אשר הוא לא יום ולא לילה רם הודה כי לך יום אף לך לילה שומרים מפקד לעירך כל היום וכל הלילה תאיר כאור יום חשקת לילה והיא בחצי הלילה צרח כשומר וסח אתה בוקר וגם לילה, זה הלילה שאומר המדרש שאליהו או משיח אמורים להתגלות בו וזה הכוונה לווהי בחצי הלילה, לכן הלילה הזה גם נקרא בשם ליל שימורים. כולנו יודעים שהלילה הזה הוא לילה מיוחד, כפי שאמרנו, כבר מששת ימי בראשית גילה האדם הראשון לבניו, יצחק אבינו גילה את זה לעשיו, רבקה גילתה את זה ליעקב אבינו, אברהם אירח את המלאכים, זה היה בליל הסדר, כולנו מכירים את מדרשי חז"ל מסביב לעניין הזה. היינו רוצים היום לעמוד על שני קטעים בהגדה של פסח, נרחיב בהם, אבל הקדמה קצרה לפני שנגיע אל היסודות העיקריים שאנחנו רוצים לעסוק בהם. בשפת אמת, בפרשת בוא שנת תרמ"ח, כותב השפת אמת: דע לך שכאשר אדם עוסק בגלות מצרים ואדם עוסק בגאולת מצרים, עצם העיסוק בגלות מצרים ובגאולת מצרים הגלות עצמה שאתה קורא אותה כאילו חווית את הגלות והגאולה כאילו אתה חווה את הגאולה. אומר השפת אמת כמו שלמדנו בשרשת שבוע שעבר פרשת צו אומרת התורה זאת תורת העולה זאת תורת המנחה אומרים חז"ל בסוף מסכת מנחות שכל העוסק בתורת חטאת כאילו הקריב חטאת וכל העוסק בתורת עולה כאילו הקריב עולה. אומר השפת אמת כל העוסק בתורת גלות כאילו חווה גלות אנחנו לא צריכים לחוות גלויות אם אנחנו נחווה בעצם הלימוד, בעצם האמירה שלנו את ענייני הגלות, עצם העיסוק בענייני הגלות נחשב לנו כאילו חווינו את הגלות. בוודאי שאנחנו עכשיו חווים גלות לא פשוטה. אמנם אנחנו לא גולים מהבית, אבל עצם זה שאנחנו קלואים בתוך הבתים, זה עצמו מהווה גלות. ולכן עצם זה שנעסוק בעניין של גלות מצרים, נלמד. אין לנו עכשיו, ברוך השם, שום עיסוק אחר חוץ מלעסוק בענייני מצרים. אף אחד לא הולך לעבודה, אף אחד לא יוצא מהבית, יש לנו המון זמן כדי ללמוד ולהכין את עצמנו לאותו לילה גדול. ידועים דברי הסבא מקלם. שאמר הגמרא בראש השנה דף י"א אומרת הגמרא בראש השנה פסקה עבודה מאבותינו במצרים רבותיי שישה וחצי חודשים עם ישראל לא עשה כלום במצרים מראש השנה יש לך שישה וחצי חודשים אז מה הם עשו שיעבוד מצרים כבר לא היה נמצאים באמצע המכות מה עם ישראל עשה אומר הסבא מקלם ואחריו הרבה מהמפרשים, אומרים פשוט מאוד, עם ישראל עשה דבר אחד, עם ישראל ישב ולמד את מכות מצרים, למד אותם, למד את מכות מצרים, ידועה המחלוקת של רבי ורבי עקיבא, נאמר את זה בעזרת השם בסייעתא דשמיא בגדה של פסח, רבי עקיבא אומר מניין שכל מכה ומכה שנתן הקדוש ברוך הוא למצרים במצרים הייתה של ארבע מכות, רבי עקיבא אומר של חמש מכות, מה זה בא לומר לנו? זה בא לומר לנו שכל מכה כלולה מחלקים רבים, כשאתה אומר למישהו שאדם חולה בשפעת, שפעת זה שם כללי, שפעת כוללת כאבי ראש, כאבי פרקים, נזלת, חום גבוה, היא כוללת כמה... שפעת זה שם כולל. כשאתה אומר מכת דם, זה לא רק מכת דם, זה מכת דם, זה היהור הפך לדם, והדגים מתו ובאש היהור, והמצרים היו צריכים לקנות מהיהודים מים, והם שילמו הרבה כסף על זה. המכה הזאת כוללת הרבה פריטים, ולכן אומר לנו בעל אגדה, מניין שכל מכה הוא הייתה של... חמש מכות של ארבע מכות, תלמד את המכות האלה. ולכן כשאנחנו נמצאים עכשיו במכה קשה מאוד, נמצאים במחלה קשה ואיומה, מחלת קורונה, דבר. שברוך השם בחסדי השם על עם ישראל הקדוש ברוך הוא מתנהג ברחמים גדולים אבל את המכה הזאת צריכים ללמוד את המכה הזאת צריכים ללמוד לפרטי פרטים מה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו סגרו לנו את בתי הכנסיות סגרו לנו את בתי המדרשות מוטטו את כל היסודות של תבל אנחנו ברוך השם מתפללים במרפסות דבר שמאחד את כל השכנים דבר נפלא שאנחנו חווים אותו עכשיו בימים האלה אבל אין לנו בית הכנסת אין לנו מקום שלא זזה השכינה המקום הזה נעלם מאיתנו הדבר הזה מחייב ביור מה הקדוש ברוך רוצה מאיתנו, הוא תובע כאן משהו מסוים. אני רוצה להקריא בפניכם קטע מתוך דברי הרב דסלר, אולי כדי לחזק את כל אחד ואחד מאיתנו, שנצא מחוזקים מהדברים הנפלאים שמביא הרב דסלר, מופיע בחלק א' מכתב מליהו, במאמר שנקרא "הכרת ההשגחה בחבלי משיח". כך מדבר הרב דסלר, נקרא עמוד 204. נקרא את הדברים בפנים כי הם חשובים מאוד. לכל אחד ואחד מאיתנו בעיקר בעת הזאת שכולנו בעזרת השם מחכים לאותו ליל שימורים שהמדרש אומר שהלילה הזה הוא ליל שימורים להשם אומר המדרש ובו בלילה הזה זה זמן של בעיטה לבואו של אליהו משיח הזכרנו בשבוע שעבר את הפסוק אם בחוקותיי תלכו שאומר רבי אליהו כהן מזמיר, אם הכוונה לגואלים שהיו לעם ישראל אהרון ומשה זה היה גואל אחד היה אסתר ומרדכי והגואלים האחרונים זה אליהו משיח כך מביא רב אליהו כהן מאזמיר יש כאלה שמביאים את הפסוק הם הבנים שמחה כדי לדרוש על העניין הזה. בואו נקרא כמה שורות מהדברים של הרב דסלר, ואור יש לנו על כל הנושא הזה, והלוואי ונתחזק מתוך הדברים האלה, כי יש מטרה בתוך האיסורים לפני בואו של משיח. אני מקריא קטעים מתוך הדברים של הרב דסלר, כדאי לעיין בפנים. והנה נראה הרבה בני אדם אשר לא יכירו את ההשגחה הגלויה שמראים לנו מן השמיים בחבלי משיח, אלא אדרבה, כותב הרב דסלר. יבעטו באיסורים ומלאים קושיות כרימון להקשות על הקדוש ברוך הוא והנהגותיו. שמעתם את דברי הרב דסלר? הקדוש ברוך הוא מביא לנו קשיים לפני בואו של משיח, במקום שנלמד מזה, אנחנו נותנים בעיטות באיסורים האלה. ומתוך זה, כותב הרב דסלר, מתפקרים עוד יותר לומר מקרה הוא, וחס וחלילה, לדין ולדיין. ועניין זה סכנה, כותב הרב דסלר, אפילו למצוינים ביותר, המאמינים בהשם ובהשגחתו. כי מתוך האיסורים אפשר חס וחלילה, שיפלו לערער אחר מידותיו יתברך. וזהו שאמרו חז"ל סנהדרין צדיק ח עמוד ב, אמרו לה, ייתי הכוונה למשיח ולא אחמני. ואמר המהר"ל, שחשש שמא מתוך חבלי משיח, יערער אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא. יתחיל לשאול מה קורה כאן? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אמנם כותב הרב דסלר, צריך האדם בראותו חבלי משיח שהתחזק הרבה ללמוד מן האיסורים הללו לעזוב את דרכיו ומחשבותיו והשקפותיו בעיני חיי העולם הזה וישיב אל לבבו לגמרי לעבודת השם כי בזה יקרב את קץ הגאולה וזה אשר ירצה השם יתברך שנלמד מחבלי משיח מה הקדוש ברוך הוא רוצה? בשביל מה הוא סגר אותנו בבתים? בשביל מה הוא לא נותן לנו להיכנס לבתי הכנסיות? כדי שניכנס בתוך עצמנו ונלמד מה אנחנו צריכים לשפר את מעשינו כותב לנו הרב דסטר יש אשר ידבר על דבר הכרת הניסים והשגחתו יתברך אבל אין זה רק בפיו ובשפתיו כיבדוני וליבו רחק ממני אם האדם מכיר באמת את אמיתת השגחתו יתברך וליבו באמת יבחין את הניסים אז בהכרח מעשיו משתנים לגמרי מן הקצה אל הקצה ובזה רגילים בני אדם לטעות בחושבם שבהודאת פה כבר יצאו ידי חובה ובאמת העלו חרס בידם והאות כי אין שינוי במעשיהם אומר הרב דסטר, כולם יגידו לך, תשמע, הקדוש ברוך הוא עושה, תראה איזה ניסים, תראה כמה מתים יש בספרד, 680 ביום, תראה כמה מתים יש בארצות הברית, 1,000 ביום, תראה בישראל כבר חודש ימים, בחסדי השם יתברך, כמה יש לך? 40 מתים, 45 מתים, אנחנו לא מזלזלים בשום יהודי שנפטר לבית עולמו, אבל תראה כמה חסד יש בקדוש ברוך הוא, כמה חסד הוא עושה, אין אחד שאומר, תשמע, אין כאן חסדים מרובים מהבורא יתברך. כותב הרב דסלר, דבר נורא, המקור של הדברים האלה לקוחים מדבריו של הסבא מקלם. אומר הרב דסלר, אמרה רחב למרגלים של יהושע, ידעתי כי נתן השם לכם את הארץ, וכי נפלה אימתכם עלינו, וכי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם, כי שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף מפניכם, ואשר עשיתם לשני מלכי האמורי, ונשמע וימס לבבנו, ולא קמה עוד רוח באיש. שואל הרב דסר, אני לא מבין, אז איך יצאו למלחמה? איך יצאו למלחמה כנגד ישראל? אם אתה אומר שמה, שכולם מפחדים, אז איך יצאו למלחמה? כותב הרב דסר דבר נפלא, ואין לך דבר כזה, אומר הרב דסר, שתלמד, שראו את עוצם גבורתו של הקדום ברוך הוא וניסב, אבל הייתה זו הכרה חיצונית. אחד בלבד למד את הדבר והפנים אותו. מי הייתה? רחב הייתה אחת ויחידה שהפנימה ועשתה שינוי. עוד יש לך בעניין זה חידוש גדול ויסוד מוסד אם ירגיש האדם בלבבו ויכיר הכרה גמורה כי יד השם מתוך הייסורים, מי שיכיר את יד השם מתוך הייסורים, הקדוש ברוך הוא כלא אותנו בבתים, אתם יודעים מה זה להישאר בבית עם עשרה ילדים ולטפל בעשרה ילדים קטנים, אתם יודעים מה זה להיות מנהל בית ספר, לבד לנהל בית ספר, כיתה תקנית, עשרה ילדים, אבא ואימא, מי יודע מה זה לנהל בית של עשרה או שנים עשר ילדים, מי יודע מה זה להתמודד עם ילד חריג בתוך בית, יש לנו מושג, אבל אם לומדים את הקדוש ברוך הוא מתוך הייסורים ויבחין את הניסים אשר לא כדרך טבע, אשר בהם מנהיג הקדוש ברוך הוא את האיסורים, שבהם מייסר את האדם, וישנה זה את מעשיו מרע לטוב לגמרי, הניסים יתהפכו תכף, ותחת היותם ניסים לרעה, יתהפכו לטובה. וכך מפורש בכמה מקומות, כי אם נשוב מתוך חבלי המשיח, תכף המשיח צדקנו יתגלה לעינינו. והשב, אומר לנו הרב דסלר, והאדם השב מתוך שיכיר ההשגחה שבייסורים, עולה למדרגה גבוהה מאוד עד כאן הדברים. אם נחפוץ לדעת, כותב הרב דסלר, את מדרגתנו בהכרת ההשגחה מתוך האיסורים, נצא ונלמד על כמה שינינו את מעשינו בהיותנו בחבלי משיח. אדם רוצה לדעת, הנה הקדוש ברוך הוא מאותת. אתה רוצה לדעת איפה אתה נמצא? בוא תראה איזה שינוי אחד עשית לטובה. אתה מתפלל בבית, בבית הכנסת, יש לך טענה, אתה ממהר. עכשיו אתה לא ממהר מקום, אתה יכול לפתוח בפתח אליהו ולהגיד את הקורבנות אחד אחד, לא לקצר אמירת קורבנות בפרשת המן, בפרשת העירה, בפרשת התשובה, ואתה יכול להגיד תהילים, ככה אתה אומר אני ממהר, אתה לא ממהר לשום מקום. אתה מגיע לשיעור בדף היומי, אתה נרדם, עכשיו אתה יכול להיות מעד לדף היומי, לשמוע אותו בטלפון, בתשע בבוקר, אתה לא עייף מעבודה. עכשיו אין לך תירוץ, כמו שכותב החידה. שבחגים הקדוש ברוך הוא בודק אותנו איך אנחנו לומדים, כי כל השנה אנחנו עובדים. אמר החידה, כי אקח מועד אני משרים אשפוט, הקדוש ברוך הוא לוקח את החגים, אומר כאן אני שופט אותך. כל השנה כולה אתה עסוק, אין לך זמן, אבל במועד יש לך זמן. עכשיו אנחנו נמצאים בחג, נמצאים עכשיו ברוך השם כבר חודש בחג, נמצאים שבועיים כבר בהסגר. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתה איתי ביחד, עכשיו אתה לומד את האיסורים, אתה מתייסר. בוא תראה לי במה השתפרת, מבטיח הרב דסלר, אם נשתפר ונשתנה במשהו, התפילה תהיה אחרת, הלימוד יהיה אחר, הבן אדם לחברו יהיה אחר, נכיר בערך אהבת הזולת, נכיר בערך אהבת השם לבוראו, נלמד את אהבת האדם לבוראו, נלמד קצת יותר לעומק את אהבת השם, אומר הרב דסלר, מתוך זה נשוב בתשובה, אין ספק שהלילה זה ליל שימורים, יבוא משיח צדקנו. עם אלה הדברים אני רוצה ברשותכם קצת להיכנס לענייני ההגדה וללמוד אותה ויש לנו כאן פתח גדול ותקווה גדולה שהלילה זה ליל שימורים נזכה כולנו לגאולה דווקא מתוך המצב הקשה שבו אנחנו נמצאים. ידועים דברי רש"י הקדוש בתחילת פרשת בו, תחילת פרק י"ב, מביא רש"י הקדוש את דברי רבי מתיה בן חרש. רבי מתיה בן חרש מביא את הפסוק ועבור עלייך וארך והנה איתך את דודים. אמר הקדוש ברוך הוא הגיע העת שנשבעתי לאברהם שהגל את בניו ולא היה בהם מצוות להתעסק בהם כדי שיגאלו, שנאמר ואת ערום ועריה, ונתן להם שתי מצוות, דם פסח ודם מילה, שמלו באותו לילה, שנאמר מתבוססת בדמייך בשני דמים, נתן לנו גם דם פסח וגם דם מילה. כולם שואלים את השאלה והשאלה היא פשוטה, הרי כתוב בחז"ל, בזכות ארבעה דברים נגאלו ישראל ממצרים, שלא שינו שמם, לשונם מלבושם, ולא באמת לתורים ומספר לשון הרע. למה אתה אומר שלא היה להם מצוות? הכוונה זה מצוות בשבע אל תעשה, לא שינו שמם, לא שינו לשונם, לא שינו, זה מצוות, הקבוצה ברוך הוא חיפש מצוות בקום ועשה אבל כאן באה השאלה, אם בקום ועשה, קודם ברוך הוא יגיד להם שיעבירו זקנים את הכביש ויעשו מצוות צדקה. לא חסרות מצוות, למה דווקא מצוות בדם פסח ודם מילה? החידה מדבר על זה ויש לו תשובות משלו ועסקנו את זה בשנים עברו. מצאנו מכאן שהקדור ברוך הוא בחר שני מצוות שקשורות בדם, דם פסח ודם מילה. בואו ברשותכם נלמד קטע מדברי בעל אגדה, כולנו צריכים כבר לקחת את האגדה של פסח, אין לנו כבר הרבה שעות עד חג הפסח ללמוד אותה בעזרת השם קצת יותר בעיון. אומר בעל אגדה, ברוך, שומר הבטחתו לישראל ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ לעשות כמו שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים שנאמר ויאמר לאברהם ידוע תדע כי גר יהיה זרחם בארץ עולהם ועבדום ועינו אותם ארבע מאות שנה וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי כן יצאו ברכוש גדול השאלה שכל אחד שואל את עצמו, שבעל הגדה משבח את הקדוש ברוך הוא, ברוך שומר הבטחתו לישראל, וכי מה חשבת, שהקדוש ברוך הוא לא ישמור את ההבטחה שלו? אתה אומר בברכת ההבטרה, ודבר אחד מדבריך, החור לא ישוב ריקם, אז מה אתה אומר, ברוך המקום, ברוך הוא, במה ברוך? ברוך שומר הבטחתו לישראל, בזה אתה משבח את הקדוש ברוך הוא ששומר הבטחה? בן אדם פשוט כשהמילה שלו היא מילה, מה מונח בעניין הזה ברוך? אתה ברוך שומר הבטחתו לישראל. אומר בעל אגדה, אתן לך תירוץ, שאמר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ עולהם. כאן מונחת גם התשובה לשאלה שלנו, שבעל אגדה אומר, ברוך שומר הבטחתו לישראל, זה ההקדמה לדברים שכתובים בפסוק, שנאמר, ויאמר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ עולהם, ועבדו ועינו אותם ארבע מאות שנה, וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי, ואחריכם כן יצאו ברחוש גדול. מה הוא בא לומר כאן? אומרים המפרשים כמה וכמה מקומות תמצאו את זה, תמצאו את זה בהגדה שנקראת שער אל הסדר, תמצאו את זה בחוברת שנקראת זמן חירותנו, תמצאו את זה בספר ירח למועדים, ואפילו בהגדה של פסח שהיא עשתה לאחרונה, שנקראת ברוך יומרו, גם הוא מתעסק בעניין הזה, הוא מלקט מכל המפרשים את הרעיון, ונעמוד על יסוד נפלא ביותר. אומרים המפרשים דבר מעניין, ישנם שני מצוות שבהם התבלט אברהם אבינו, האחת ניתוק העולם מעבודה זרה. אברהם אבינו רץ ממקום למקום והעביר את כולם מעבודה זרה לקח אותם להאמין בקדוש ברוך הוא כמו שהרמב״ם מביא כיוון שהכיר אברהם אבינו את בורא התחיל להשיב תשובות על בני עור כזדים ולערוך דין עמהם ולומר שאין זו דרך האמת שאתם הולכים בה אומר הרמב״ם הלכות עבודה זרה, פרק א' הלכה ג' ושיבר הצלמים והתחיל להודיע לעם שאין ראוי לעבוד אלא לאלוהה העולם ולא ראוי להשתחוות ולהקריב ולנסח כדי שיכירוהו כל הברואים. מי הפיס את דבר השם בעולם? כולם היו עובדי עבודה זרה. מי גילה את הקדוש ברוך הוא? אברהם אבינו. כותב הרמב״ם כיוון שגבר עליהם ברעיותיו הוכיח להם שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם ביקש המלך נמרוד להורגו המלך למרוד ביקש להרוג אותו, ונעשה לו נס, הוא ניצל מכבשן האש, למרוד שלח אותו. אתה הוא השם אלוקים אשר בחרת באברהם, והוצאתו מאור כזדים, אנחנו אומרים בכל יום. ויצא לחרן והתחיל לעמוד ולקרוא בקול גדול לכל העולם, ולהודיעם שיש אלוהה אחד ולא ראוי לעבוד. ואף על פי, כותב הרמב״ם, שהיו בדורו שם ועבר, אברהם למד שם, יצחק למד שם, יעקב למדו שם, היו גדולי עולם שם ועבר. אומר הרמב״ם דבר אחד, הם הודיעו אמונת השם לתלמידיהם, אבל לא שברו הצלמים ולא התעוררו לקרוא ולהכריז כמו אברהם אבינו. הם ישבו, מי שרצה בא אליהם ללמוד תורה. הם לא יצאו לפרסם את השם בעולם. אברהם אבינו ראש המאמינים, יצא ממקום למקום, הראה לכולם כמה הקדוש ברוך הוא גדול. יוצא שהדבר הראשון שאברהם שאברה אבינו עשה עקר את העולם מעבודה זרה. הדבר השני, ברית מילה, אברהם אבינו ראשון שנסתווה על ברית מילה, ואנחנו גם מברכים שהקדוש ברוך הוא מזכה אדם בברית מילה, מברכים להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, זה ברית מילה. אומרים חז"ל, תדע לך כותב הרמב״ם, ברגע שעם ישראל ירדו לגלות מצרים, שכחו משני האיכרים של אברהם אבינו. א', שכחו מעבודה זרה, שכחו מהעניין לעבוד את הקדוש ברוך הוא, וכולם הלכו לעבוד עבודה זרה, כולנו יודעים מה שהתורה אומרת לנו פרשת בו, משכו, קחו לכם, מה זה משכו, קחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה, וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. דבר נוסף, מה הם עשו? הם גם ביטלו ברית מילה, כך אומר המדרש, לאחר מות יוסף הפרו ברית מילה. ואמרו נהיה כמצרים, הפכו, הפרו ברית מילה, יוצא שאת שני האיכרים ששתה עליו אברהם אבינו, עם ישראל שכח מהם, כולם הפכו להיות עובדי עבודה זרה וכולם שכחו ברית מילה, כותב הרמב״ם אבל דע לך, שניים, שני, שני המצוות האלה בטלו מן העולם, אבל שבט אחד נטר את שני המצוות האלה ושמר עליו כבבת עינו, מיהו השבט הזה? אומר הרמב״ם שבט לוי כותב הרמב״ם, שבט לוי, אני אקרא לכם את לשון הרמב״ם, ארכו הימים לישראל במצרים וחזרו ללמוד מעשיהם ולעבוד לעבוד עבודת כוכבים כמותם, חוץ משבט לוי, כותב הרמב״ם, שעמד במצוות האבות ומעולם לא עבד שבט לוי ועבודת כוכבים, הוא כמעט כת היה העיקר ששתה על אברהם אבינו נעקר וחוזרים בני יעקב לטעות העולם וטיוטן, ומאהבת השם אותנו, ומשומרו את השבועה לאברהם אבינו, עשה משה רבינו רבן של כל הנביאים ושלוחו. אם ככה רבותיי נוכל להבין את דברי הפייטן, את דברי בעל ההגדה. ברוך, שומר הבטחתו לישראל. כתוב בתורה, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ עולהם. ועבדום ועינו אותם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. מי יצא ברכוש גדול? מי שזרעו של אברהם אבינו, הוא יצא ברכוש גדול. מי נקרא זרעו של אברהם אבינו? זרעו של אברהם אבינו נקרא מי שמל את עצמו, ומי שלא עובד עבודה זרה. עם ישראל... עבד עבודה זרה ולא מל את עצמו. אם הוא עבד עבודה זרה ולא מל את עצמו, הוא ניתק את עצמו מאברהם אבינו. אם הוא ניתק את עצמו מאברהם אבינו, אני כבר לא חייב לגאול אתכם. איך אתם רוצים שאני אגאל אתכם? רק דרך אחת. תחזרו בחזרה לברית של אברהם אבינו. תתנתקו מעבודה זרה וטמו לו אצלכם, אתם זרו של אברהם אבינו. אומרים המפרשים פה אחד, ממש, כולם אותו קו, כולם אותו רעיון. הקדוש ברוך הוא יכל לגאול אך ורק את שבט לוי, להוציא אותם ממצרים, שבט אחד יוצא, כמו שמתו במכת חושך, כל אחד בדעות שלו, כמה מתו, כל אלה שלא רצו לצאת מתו במכת חושך, כל אלה שעבדו עבודה זרה ולא הסכימו למול, יכלו להישאר גם הם במצרים, את מי הוא היה מוציא? את שבט לוי, אמר אברהם אבינו, מה? כל השנים של השיעבוד יצא רק שבט לוי, אומר הקדוש ברוך הוא okay, כן, הבטחתי לך ידוע תדע כי גר יהיה, יהיה זרעך. מי זה זרעך? מי שלא עבודה זרה, עבד עבודה זרה, ומעלה את עצמו. מי זה היה? שבט לוי. הנה הם יצאו. ברוך, מה עשה הקדוש ברוך הוא? ברוך שומר הבטחתו לישראל. מה ברוך? הקדוש ברוך הוא שינה סדרי תבל כדי להוציא את עם ישראל ממצרים. ציווה עליהם קורבן פסח, וחצו בחז"ל שאנשים פחדו למול. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא ריח מגן עדן, והכניס את זה בתוך קורבן פסח, ואז מה? כולם הריחו את הריח הזה וביקשו מאברהם אבינו בבקשה, ביקשו ממשה רבינו בבקשה תן לנו לאכול מקורבן פסח. אמר להם משה מי שלא מל לא יכול לאכול קורבן פסח. אז מלו את עצמם ואכלו מקורבן פסח כי אי אפשר לצאת ממצרים מי שלא שחט את אלוהי מצרים. אמר הקדוש ברוך הוא לא יצאו ממצרים מי שלא שחט את העבודה הזרה. לא יצאו ממצרים מי שלא הקריב ש. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא אך הוא הפך סדרי תבל, הביא ריח מגן עדן, למה? ברוך שומר הבטחתו לישראל. במה הוא שמר את ההבטחה? הבטחתי לאברהם אבינו ידוע תדע כי גר יהיה זרעך ואחרי כן יצאו ברחוש גדול מי שהוא זרעך. עם ישראל התנתק מלהיות זרעו של אברהם אבינו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא עשה נס. שמה? הביא ריח מגן עדן כדי לשכנע את כולם לבוא ולהתקרב חזרה לעבודת השם. וזה מה שאומר בעל אגדה בסייעתא דשמיא, יש לנו פשט נפלא בדברי האגדה. אנחנו בעזרת השם רוצים ללמוד את הנושא הזה וללמוד כמה וכמה דברים שאנחנו עושים בליל הסדר וללמוד כיצד הכל מתחבר לאברהם אבינו. הדבר הראשון, אומרים לנו חז"ל, הקדוש ברוך הוא ציווה לאכול את קורבן פסח דווקא במה? דווקא צלי אש. למה דווקא צלי אש, שמה לא בשל מבושל במים? אומרים חז"ל, ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש. למה צלי אש? בשביל אברהם שהשלכתי בו כסדים ויצא ממנו בשלום. הוא אותו, שלח אותו למרוד לתוך כבשן האש ויצא משם, לכן תאכלו את הקורבן פסח בצורה של צלי אש. אנחנו לוקחים שלוש מצות על השולחן. למה שלוש מצות? אומרים חז"ל, כי אברהם אבינו בשעה אירוח המלאכים. בחג הפסח, אומר לשרה ממנו, מה תעשי, קחי לקחת שלוש שאים כמחסולת כדי לזכור את המעשה של אברהם אבינו, שמים על השולחן שלוש מצות כדי לזכור את אותו עניין. המעניין הוא שהחתם סופר בדרשותיו לפסח, דף רע"א, כותב החתם סופר, בשם הספר מעשה רוקח. מהרגע שאנחנו מפסיקים לאכול חמץ, אומר הספר מעשה רוקח, עד סיום הפסח, שבעת ימי הפסח יש לנו 24 שעות כפול 7, זה יוצא 168 שעות. עוד שבע שעות מהרגע שמפסיקים לאכול חמץ עד כניסת החג, יש לך בסך הכל 175 שעות. אומר הספר מעשה רוקח, לא אוכלים חמץ 175 שעות כנגד מה? כנגד 175 שנותיו של אברהם אבינו. יוצא שגם איסור אכילת חמץ, גם הוא מכוון כנגד אברהם אבינו. ממשיך החתם סופר ואומר, ומתי המצרים טבעו בתוך המים? מתי עם ישראל עבר את קריעת ים סוף? זה היה בבוקר, באשמורת הבוקר של שביעי של פסח. מישמורת הבוקר של שביעי של פסח, אם אתה מתחיל מסוף זמן איסור אכילת חמץ, עברו כבר 160 שעות. 160 שעות זה הזמן. 160 שנה לחיי אברהם אבינו, אז נולד יעקב אבינו. הוא אומר יעקב אבינו, ברגע שהוא נולד, זה היה הזמן. שעם ישראל עבר, על פי זה אפשר אולי לומר מה שהמדרש אומר, הוא לא אומר את זה, אבל אפשר להביא, המדרש אומר, ויער ישראל את היעד הגדולה, מה זה ויער ישראל? אומרים חז"ל זה ישראל אבינו, הכוונה ליעקב אבינו, מה פתאום הוא קרא דווקא לישראל? התשובה היא כי עם ישראל חצה את הים בסכות מתי? בשעה 160 שאסור לאכול חמש, זה הזמן שנולד יעקב אבינו. בספר שמן ראש הוא אומר, על פי זה אפשר להבין מה שאנחנו אומרים בבצאת ישראל ממצרים, מה אנחנו אומרים? הים רעב וינוס, מה לך הים כי תנוס? שואל, הדו... שואל דוד המלך, ומה הוא אומר? מפני אלוהי יעקב, שואל הספר שמן ראש, למה דווקא אלוהי יעקב, למה לא אלוהי אברהם אבינו? אומר אלוהי יעקב, כי יעקב אבינו נולד בשעה שעם ישראל חצה את הים, זה היה בשעת המאה ה-60, אז הוא אומר, לכן מפני אלוהי יעקב, כי הכל בזכותו של יעקב אבינו, כי הוא נולד בשנת המאה ה לאברהם אבינו למדנו שמה? למדנו שכל הנושא של אי אכילת חמץ, אומר לנו הספר מעשה רוקח, מכוון כנגד שנותיו של אברהם אבינו. שלוש מצות אברהם אבינו, צלי אש, גם זה שייך לאברהם אבינו. ממשיך המדרש ואומר, אתה אמרת, נא, חייך שאני מצווה את בניך, אל תאכלו ממנו נא. והשאלה היא למה הכוונה? אתה אמרת נא, אני מצווה את בניך, אל תאכלו ממנו נא. אז כמובן שאצל אברהם אבינו ברוח המלאכים מופיע כמה וכמה פעמים נא. אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. אם נא מצאתי, יש לך פעם אחת, אל נא תעבור פעם שנייה. לאיזה נא הכוונה? הכוונה לא לזה ולא לזה. הכוונה, בשעה שהמלאכים הגיעו לאברהם אבינו, מה הוא אמר להם? יוקח נא מעט מים. ורחצו רגליכם. אומר רש"י, מה פתאום אמר להם לרחוץ רגליים? אומר רש"י, שחשדם בערבים המשתחווים לאבק שברגליהם ולא הסכים להכניס עבודה זרה לתוך ביתו. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה אמר להם, יוקח נע מעט מים ורחצו רגליכם, כי לא רצית שהם יעבדו עבודה זרה. חייך נותן להם קורבן פסח, אל תאכלו ממנו נע. למה? כדי להתנתק מעבודה זרה. משכו, וקחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה, וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. למדנו כאן יסוד נפלא בעניין של עבודת הפסח שמחבר אותנו לאברהם אבינו. עם אלה הדברים הייתי רוצה להתחבר לנקודה נוספת שקשורה אל אברהם אבינו ונחבר אותה בעזרת השם אל המצב שבו אנחנו נמצאים היום. בעל ההגדה יוצא לבאר פסוקים בפרשת כי תבוא, פרשת הביכורים, אומרת התורה: ולקח הכהן הטנא מידיך והניחו לפני מזבח השם אלוקיך וענית ואמרת לפני השם אלוקיך, ארמי עובד אבי וירד מצרימה, ויגר שם במתי מעט, וישם לגוי גדול עצום ורב. בעל הגדה מבאר כל קטע וקטע בתוך הדברים הללו שנאמר בפרשת כי תבוא. <coughs> אומרת התורה, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. בא בעל הגדה, מחלק את הפסוקים ומבאר כל פסוק ופסוק בפני עצמו. עובר בעל הגדה. ויראו אותנו המצרים כמו שנאמר הבה נתחכמה לו פן ירבה והיה כי תקרנה מלחמה ונוסף גם הוא על צוננו ונלחם בנו מן ארץ. הפסוק שמביא בעל אגדה הוא פסוק שמופיע בתחילת פרשת שמוד שם אומרת התורה ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף ויאמר אל עמו הנה עם בני ישראל רע ועצום ממנו הבה נתחכמה לו פן ירבה והיה כי תקרנה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו ונלחם בנו ועלה מן הארץ. המפרשים שואלים כמה וכמה שאלות, ננסה ללמוד את השאלות האלו ולהגיע אל המסקנה שאנחנו חפצים להגיע אליה. מה פירוש הדבר הבה נתחכמה לו? הבה נתחכמה להם, הנה מה כתוב בפסוק, הנה עם יצא ממצרים, מה כתוב בפסוק? הבה נתחכמה לו, פן ירבה והיה כי תקרנה מלחמה. על מה הוא מדבר? ויאמר אל עמו הנה אבני ישראל רע ועצום ממנו אז למה אתה אומר אבא נדחקמה לא היה צריך לומר אבא נתחכמה להם לא לא זו כבר שאלת הגמרא במסכת סוטה בדף י"א, ואומרת הגמרא, אמרו המצרים הבה נתחכמה לו הכוונה למושיעם של ישראל. מה נתחכם? הם ידעו שהקדוש ברוך הוא מעניש במידה כנגד מידה. העונש שהקדוש ברוך הוא מעניש זה המנהגת מידה כנגד מידה. אז מה הם אמרו? אם הקדוש ברוך הוא מעניש במידה כנגד מידה, צריך לחפש משהו כדי לברוח שהקדוש ברוך הוא לא יוכל להעניש אותנו. אם נעמית אותם באש, הקדוש ברוך הוא יכול להעניש באש, הקדוש ברוך הוא בכל דבר יכול להעניש. במים, הקדוש ברוך הוא הבטיח שהוא לא יעניש, קוש ברוך הוא הבטיח שהוא לא יביא מבול, אז בואו ניקח את הילדים ונזרוק אותם למים. אומרים חז"ל, זה מה שהם אמרו, הווה נתחכמה לו, הוא אמר שהוא לא יביא מבול, אז בואו אנחנו נזרוק אותם למים, ועל ידי זה נבוא לכך שהוא לא יוכל להעניש אותנו. אומרים חז"ל, כאן הייתה להם טעות, מה הטעות שהייתה? נכון שהקוש ברוך הוא אמר שהוא לא יעניש במבול. אבל זה מה שהוא אמר, שהוא לא יביא מבול לכל העולם. על מקום מסוים, הוא כן יכול להביא מבול. אמנם הוא לא יביא מבול, אבל הוא יכול לקחת את האנשים אל המים. צונאמי הקדוש ברוך הוא יכול להביא, יביא את הים לתוכו, וישאוף לתוכו 200 אלף איש. הוא יכל לקחת את האנשים ולהטביע אותם, כמו שהיה בימסו. אז ההתחכמות, הבה נתחכמה לו, על פי הגמרא, הכוונה למושיעם של ישראל. מתנו אותו נוסח שמופיע אצל המרגלים, כי חזק הוא ממנו, הכוונה אל הקדוש ברוך הוא. רחמנא ליצן, וזה מה שהמצרים גם הם רצו לעשות, אנחנו רוצים ללכת בקו אחר, לבאר מה פירוש הדבר, הווה נתחכמה לו. כדי להבין את יסודם של דברים נפתח בשאלה, מה אומרת אומר התורה, ויראו לנו המצרים, לא כתוב, כתוב ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויראו אותנו המצרים, היה צריך לומר, ויראו לנו המצרים, לא אותנו, הם רצו להרע לנו, לא ויראו אותנו המצרים, בא בעל אגדה ומסביר לנו, אתה יודע מה כתוב כאן? ויראו אותנו המצרים, במה הכוונה? הבה נתחכמה לו. לא. אז בואו ננסה לראות מה זה ויראו אותנו המצרים, ומה הייתה כאן ההתחכמות. בא רבי שלמה אל קבץ, ואומר דבר נפלא, בעל מחבר פיוט לך דודי, ואומר דבר נפלא ביותר. אתה יודע למה התורה כותבת ויראו אותנו המצרים, ולא ויראו לנו? אומר רבי שלמה אל קבץ, הם רצו להפוך אותנו לאנשים רעים. רצו להפוך אותנו, ולכן כתוב לא ויראו. לנו, ויראו אותנו, אותנו הם רצו להפוך לאנשים רעים. אומר הספר, לעיר לאורות ולהשכיל, דבר נפלא ביותר. כתוב בגאון מווילנה, שאיפה שכתוב המושג, כך אומר הגאון מווילנה, איפה שכתוב רשע, הכוונה בן אדם למקום, איפה שכתוב רע, הכוונה לבן אדם לחברו. ויראו אותנו, רצו להפוך אותנו רעים, במה? במידות של אדם לחברו, ועל ידי כך מה? יזרעו פירוד בעם ישראל, וזה החוכמה של הווה נתחכמה לו, בוא ניצור פירוד לעם, בעם ישראל. מה אכפת להם אם יהיה פירוד או אחדות? כולנו יודעים שברגע שאנחנו מאוחדים, אף אחד לא יכול לעשות לנו כלום. ברגע שעם ישראל מאוחד ומלוכד, אי אפשר, חז"ל מביאים בכמה וכמה מקומות, שעם ישראל יצא למלחמה והם היו מאוחדים, מיוחד, אפילו שהיו עובדי עבודה זרה ניצחו, כך מביאים חז"ל. משל, חז"ל מביאים, משל לחבילה של קנים, כשהם מאוחדים, ואיזה חבילה אחת אי אפשר לשבור אותם. אם אתה מוציא קנה-קנה, אתה שובר אותו בקלי קלות, וזה היסוד הגדול של הבה נתחכמה לו, מה ההתחכמות שהייתה? נתחכמה לו, נפרק את האחדות שהייתה בעם ישראל, לא להם, לא, הם כולם היו מאוחדים כאילו הם אחד, בואו נפרק את הרעיון הזה. איך מפרקים את הרעיון הזה? אומר בעל הטור עם הווה גימטריה 12, לומר לך בוא נפרק את האחדות הזאת שישנם ב-12 השבטים ונהפוך אותם למפורדים, נהפוך אותם לאנשים שפרודים אחד מהשני. אם הם יהיו פרודים אחד מהשני, בקלי קלות נוכל להכניע אותם. איך עושים את זה? איזה פעולות עושים כדי להביא פירוד בעם ישראל? אומר הספר להעיר להורות ולהשכיל כמה וכמה רעיונות נפלאים. אומר את התורה וישימו עליו שרי מיסים. מה הייתה הבנה וישימו עליו שרי מיסים? סתם שהם הגבירו את המיסים, העלו את המיסים. מה החידוש בזה? מה מונח כאן ברעיון? אתה יכול להגיד, העלו את המיסים, אז עם ישראל היה להם קשיים. סתם קשיים בלהעלות מיסים? היה להם כל מיני עבודות. נתנו עבודת הנשים לאנשים, עבודת הנשים לנשים, היו כל מיני עבודות. נתנו להם עבודות, בנו דבר והתפרק. בנו דבר והתפרק. זה עבודות שפוגעות בנפש של האדם. אנחנו לא מדברים כרגע על פגיעה נפשית באדם. אנחנו כרגע מדברים על מה שהם רצו לזרוע פירוד בעם ישראל. כתוב, וישימו עליו צרי מיסים. מה מונח בזה? כותב האור החיים הקדוש לבאר את העניין, אתה יודע מה מונח? כותב אור החיים, ומה חוכמה נתחכמו בזה? אין זו חוכמה, אלא רעות וחציפות. אומר אור החיים, אתה יודע מה החוכמה? הם לקחו שרי מיסים יהודים, והיהודים הכבידו את המיסים על עם ישראל. ברגע שהיהודים מגבירים מיסים, אז מה קורה? אתה שונא את אותו בן אדם שהגביר עליך את המיסים, אז זה יוצר שנאה ופגלוג, זה יוצר הבדלי מעמדות בעם ישראל, וזו הייתה המטרה שלהם, להביא לזרוע פירוד, לזרוע מחלוקת בעם ישראל, כדי להפוך אותם לרעים. הבאנו בשבוע שעבר, למי שעוד זוכר, את הדברים הנפלאים של רב דוד מללוב, ואין כאן המקום להעריך. ברגע שמשה רבינו הגיע, והגיע ולבקש מפרעה לשחרר את בני ישראל, פרעה לא רק שלא שחרר, עוד הכביד עליהם את העול. במה הוא הכביד עליהם את העול? אמר אין יותר תבן. עד עכשיו המצרים סיפקו תבן, ועם ישראל היה צריך ליצור לבנים. 400 לבנים ביום. ברגע שמשה רבינו בא ואמר לשחרר את עם ישראל, אומר פרעה, לא תוסיפו לתת תבן לעם ללבון הלבנים כתמול שלשום. הם ילכו וקוששו להם תבן. הם צריכים לבד ללכת לקושש תבן ולהביא תבן. אומר רבי דוד מללוב, כתוב לא תוסיפונים א', מה זה בא לומר? כלדי זה שעצפו ביחד היה אחד מחזק את חברו, וגם זה ניתן מהם. אומר רבי דוד מללוב, אם הגזרה הזאת הייתה בהתחלה, כשהתחילו השעבודים, הם לא היו עומדים בזה. והיות ומשה רבינו כבר הגיע לגאול אותם, זה כבר היה לקראת הסוף והם ידעו, ויאמן העם. הם ראו שמשה רבינו יודע את קוד הגאולה, פקוד פקדתי, ועשה את הניסים, וסרח בת אשר אמרה, הוא הגואל, הוא יודע להגיד את הקוד, עם ישראל התעודד, יש עוד קושי לקראת הגאולה. בשבוע שעבר אמרנו, הן גאלתי אתכם אחרית כראשית, גם עכשיו אין לנו את הצפון, אנחנו לא יכולים להתאסף ביחד, כל אחד בביתו, הן גאלתי אתכם אחרית כראשית, יש כאן סימן, כמו שה... הייתה בגלות מצרים, ככה בעזרת השם תהיה הגאולה העתידה. אבל מונח כאן עומק רב נוסף, רבותיי. מה הם רצו בזה שלא ניתן לנו תבן? צריכים לקושש קש לתבן. אתם יודעים מה צריכים לעשות בעניין הזה? עם ישראל צריכים גם לקושש קש, גם להביא תבן וגם לייצר לבנים. חז"ל הקדושים, תסתכלו בראש ועוד מפרשים, חזקוני, כתוב על לבנת הספירי, רמוס ידידות, אומר החזקוני דבר נורא. כתוב בחז"ל אותו דבר מופיע בראש על התורה, הייתה רחל, הלכה ועזרה לבעלה, אישה אחת, נכדה של מטושלח, הלכה לעזור לבעלה לעשות את הלבנים, אז היא הלכה וקפצה ביחד איתו על הקש כדי לייצר לבנים והפילה את עובריה היא את עובריה וקדשו אותו בתוך הלבנים. אמר הקדוש ברוך הוא למלאך גבריאל, לרד למטה תביא לי את הלבנה הזאת. ואיפה הוא שם אותה? כתוב בחז"ל שהוא שם אותה לפני רגליו, שנאמר, בלבנת הספיר הרע עוד ציטוט. מה זה לבנת הספיר? אל תקריא ספיר, אומרים חזל אלא שפיר ושיליה של אותה אישה שנקטש, שיקטשו העוברים שלה בתוך התבן. רבותיי, צריכים גם לקושש קאש וגם לייצר לבנים. 400 לבנים ביום, ככה עשו 400 לבנים ביום כשסיפקו להם את חומרי הגלם. אין חומרי גלם וצריכים לייצר. למי יש כוח, למי יש יכולת לייצר דבר כזה? אומר הספר להעיר ולהורות ולהשכיל, דבר נורא. אתם יודעים מה דבר כזה מייצר? צריכים גם לקושש קאש וגם לקחת אבן, ואני רוצה להוסיף על דבריו. ומי שלא נתן את כמות הלבנים, אתם יודעים מה עשו לו? לקחו לו את הילדים ושיקחו אותם במטה בניין. לא סיפקת את הלבנים? במקום לבנים נכניס שם הילדים שלך, כמו שרש"י מביא והגמרא מביאה במסכת סנהדרין. רבותיי, דבר נורא, צריכים לייצר לבנים וגם להביא ק"ש, איך אתה יכול לעשות את שניהם ביחד? אז מה עושים? על כל חתיכה של תבן הייתה מריבה, היו מכות בין שני יהודים. זה שלי, זה שלי, כל אחד רצה להספיק את מתכונת הלבנים. רבותיי, פילי פלאות. הולכים מכות כדי להשיג חתיכת אבן, זה מה שהם רצו, הם רצו לעורר מדנים, רצו לעורר מחלוקת, רצו לעורר מריבה בתוך עם ישראל, זאת הייתה המטרה שלהם, זה היה הרצון שלהם, לעורר מדנים בתוך עם ישראל, והיות וזה היה הרצון שלהם לעורר מדנים בעם ישראל, אז מה היה? הם חיכו לראות, אין יותר תבן, אתם צריכים לבד לקושש קש, הם חיכו לראות את המכות, הם חיכו לראות את התגרה, הם רצו לראות את המריבות בתוך עם ישראל, ומה קרה? לא, זה לא קרה, זה לא מה שהם חשבו, זה מה שהיה, אלא מה? קרה בדיוק להפך, כותב השח על התורה, הם רצו להפוך אותנו לרעים, ויראו אותנו, מה זה ויראו אותנו? אומר רבי שלום אלקבץ, רצו להפוך אותנו לרעים, איך? אין יותר תבן, צריכים לקושש קש ולהמשיך לייצר לבנים, איך אפשר לעשות את זה? גם לקושש תבן וגם לעשות לבנים בלתי אפשרי, מריבות עצומות ילכו בתוך עם ישראל. כותב השח על התורה זה לא קרה, אומרת התורה בפרק ב' פסוק כ"ה ויער אלוקים את בני ישראל וידע אלוקים כותב השח על התורה שמעתי שנמצא במדרש מה ראה? ויער אלוקים ראה שהיו מרחמים זה על זה עם ישראל ריחם אחד על השני וכשהיה אחד משלים את סכום הלבנים קודם חברו אחד השיג כעס וייצר את ארבע מאות הלבנים מה אתם חושבים הוא הלך הביתה? אני את שלי עשיתי מסרתי את ארבע מאות הבנים? לא היה בא ומסייע ביד חברו, נתן לו בוא אני אעצור לך לייצר לבנים, בוא אני אעצור לך לקושש קש, אל תקושש קש למחר, אומר לא, אני הולך לעזור לחבר שלי, אני הולך לגמור את מחיצת הלבנים כדי שלא ייקחו לו את הילדים. וכשראה הקדוש ברוך הוא שהיו מרחמים זה על זה, אמר ראויים אלו לרחם עליהם, הם ראויים שירחמו עליהם, שנאמר כל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים. אומר השח על התורה, לא רק שלא שנ... נעשו רעים, עוד נעשו יותר טובים. הלכו לרחם אחד על השני, ללכת להביא לבנים, ללכת להביא קש, ללכת להביא תבל, לקושש קש, כדי לעזור אחד לשני. לא רק שלא הפכו אותנו לרעים, הפכו אותנו ליותר טובים, הפכו אותנו שאחד ריחם על השני. הקדוש ברוך הוא ראה כיצד מרחמים אחד על השני, אמר ככה, אתם מרחמים אחד על השני, אני גם ירחם עליכם. אומר הספר ירח לא מאדים במאמר חו"ב. חסד נוסף היה בעם ישראל. אנחנו נפתח את ההגדה של פסח ונאמר, הלחמה עניה, דאכלו אבותנה בארץ למצרים. אומר הרמב"ן, נקרא את הדברים שלו בפנים, אומר הרמב"ן בפרשת ראה, מה זה העניין הזה שהתורה אומרת לנו לאכול לחם עוני? אומר הרמב"ן לחם עוני זה זכר שהיו המצרים מאכילים אותנו בלחם צר ומים לחץ וכן אמרו הלחמה עניה הכוונה לזה מה שנתנו לו לאכול אומר הרמב״ן לחם צר ומים לחץ דיאכלו אבותם בארעדה מצרים. אותו דבר אומר הגאון מווילנה בפירוש ההגדה. והעניין שבאמת אכלו אבותינו לחם כזה במצרים, כמו שאומר, כמו שאמרו הראשונים, שדרכם של המצרים היה להאכיל את העבדים בלחם עוני כזו, אלה הדברים שאומר גם הגאון מווילנה. אומר על הספר ירח למועדים, תדע לך שזה החסד הנוסף שנעשה במצרים. ונראה לי שבזה עשו אבותינו במצרים חסד זה עם זה, שאפילו נתנו מחלקם מפעות לחבריהם כשהם ראו שהם סובלים מן הרעבון וצמאון. האדם היה רעב, הוא אמר תן לי לאכול, אני רעב, אז מה הם עשו? נתנו מפת לחמם לאחרים, קח אתה, אני לא צריך, אני כבר שבע, קח אתה. ויש בזה מסירות נפש, עבדים, אתה לא יכול לאכול כמה שזה, לא מצעדה שאתה מזמין עוד לחם, עוד לחם. נתנו לכל אחד לחם, צער ומים לחץ, כותב הרמב"ן, ואנשים נתנו משלהם, וסבלו צער בשביל השני. ובזה היו ישראל ערבים זה לזה במצרים שדאגו לזולתם ונסו בעול עם חבריהם לתת ממה שהיה להם על אף שהוצלחו לוותר על דמם ונפשם בשביל השני האוכל הזה זה דם שלהם זה הלחם שלהם נתנו לשני מסירות נפש שכזאת הן באיסוף התבן שכל אחד היה לסייע לחברו והנה בנתינת אוכל אחד לשני בזה הכחנו, הוכחנו כמה אנחנו גומלי חסדים. אם ככה רבותיי, אני רוצה לומר דבר שאני מקווה שאני אומר אמת. אמרנו ששני מידות שני מצוות הקדוש בו הוא רצה לחבר אותנו אל אברהם אבינו. מה הוא אמר לו? ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ עולהם. הם הדברים? אמרנו מקודם, דם פסח ודם מילה. אלה שני הדברים שקשורים לאברהם אבינו. דם פסח עוקר אותנו מעבודה זרה. ברית מילה מחבר אותנו להכניס אורש באברהם אבינו. רבותיי, כולנו מכירים את הגמרא בכתובות. אחינו גומלי חסדים, בני גומלי חסדים, המחזיקים בבריתו של אברהם אבינו. מה זה בריתו של אברהם אבינו? גומלי חסדים. בני גומלי חסדים שלושה סימנים באומה זו רחמנים ביישנים וגומלי חסדים זו המידה של אברהם אבינו מה רצו המצרים? המצרים רצו שנתנתק מאברהם אבינו לקחו אותנו לעבוד עבודה זרה לקחו אותנו, ביטלו אותנו מברית מילה ורצו שנהיה רעים ויראו אותנו המצרים רצו שנהיה רעים ואכזריים אחד לשני אם רוצים שנהיה אכזריים איך עושים? אין יותר תבן, תריבו אחד עם השני, תתקוטטו הם אחד עם השני. לוקחים שרי מיסים, מי השרי מיסים? היהודים הם השרי מיסים. בשביל מה צריך את היהודים שרי מיסים? כדי להכביד עליהם, ליצור מעמדות בעם ישראל, ליצור מחלוקות בעם ישראל, זו המטרה שלהם. בשביל מה? מה מונח בזה? דבר אחד מונח בזה, ליצור שנאה ופילוג בעם ישראל. אומר לנו השח על התורה, לא. עם ישראל לא רב על תבן, עם ישראל עזר אחד לשני, מי שגמר את מכסת הלוינים הלך לעזור לחברו, בוא אני אעזור לך. אומר הספר ירח למועדים, לא גם נתנו לחם אחד לשני. הלחמא עניאד דאכלוה בתנא בארעד במצרים, הלחם הזה שאכלנו במצרים כאשר אחד לא היה שבע, נתן אחד לחברו. אם ככה רבותיי, אומר המדרש, אתה אמרת נא, אני נותן לבניך מצוות קורבן פסח, אל תאכלו ממנו נא. מה כתוב כאן? רבותיי, מתי נאמר? מתי נאמר אצל אברהם אבינו, אתה אמר נא אני נותן לבניך, מה הוא אמר להם, יוקח נא מעט מים, למי הוא אמר יוקח נא מעט מים, למלאכים שבאו אליו הביתה, באו אל הביתה שלושה מלאכים, כחום היום, הכביש בו חוציא חמה מן ארתיקה, כדי שאברהם אבינו ינוח, מתי זה היה, פסח היה, לושי ועשי עוגות, לושי ועשי עוגות, מה זה מצות, מה הוא אמר לה, לקחת שלוש שיאים קמח סולת, הבאנו את הרוקח, שלוש שיאים קמח סולת, כנגד זה שלוש מצות על השולחן, שלישי למילה, כתוב במפורש אחרי זה, והמלאכים הלכו מאברהם אבינו לביתו של לוט, מה כתוב בפסוק? ומצות עפה ויאכלו. זה היה כבר למחרת שהוא אירח את המלאכים. פסח היה, כתוב בחז"ל בתנחומה, אברהם, אברהם אבינו רץ לקראת המלאכים, כתוב בפסוק, וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, וירא וירא תקראתם, אומרים חז"ל במדרש, אתם יודעים מה קרה? אברהם אבינו רץ אחרי מלאכים, הוא שלח את אליעזר לחפש אורחים, אליעזר אומר לא מצאתי אף אחד, חום היום, שישים מעלות חום בחוץ, אף אחד לא מסתובב. אמר לו אברהם אבינו, אתה לא נאמן, אי אפשר לסמוך עליך. ואברהם אבינו ראה, הקדוש ברוך הוא, כמה הוא רוצה וכמה הוא משתוקק לקיים הכנסת אורחים, הביא לו שלושת המלאכים. הוא רץ לקראתם, אומרים חז"ל במדרש, נפתחה לו התחבושת של ברית המילה, שלישי למילה, אברהם אבינו היה הסנדק, אברהם אבינו היה המוהל, אברהם אבינו היה בגיל 99 אברהם אבינו רץ אחרי המלאכים אברהם אבינו רץ אחרי המלאכים ומה קרה? נפתחה לו התחבושת וכשנפתחה לו התחבושת התחיל הדם מטפטף לו על הרגליים אתם יודעים לאיזה סכנת נפשות נכנס אברהם אבינו? אברהם אבינו נכנס לסכנת נפשות בשביל מה? כדי להכניס אורחים אמר לו הקדוש ברוך הוא אתה הדם הזה שירד לך על הרגליים כתוצאה מהריצה הזאת כדי להכניס אורחים. חייך שבזכותך אכוס על בניך בשתי דמים. ואספרה משונאים שנאמר ואעבור עלייך וערך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיי בדמייך חיי. עכשיו אנחנו יודעים למה זכינו? למה זכינו לדם פסח ודם מילה, למה הקדוש ברוך הוא הפך סדרי עולם? כדי להכניס צריח של גן עדן בתוך הבשר של קורבן פסח? כדי שאנשים ימולו? כדי ש... שיצאו ממצרים. למה? כי הכוסבורח הוא ראה את המסירות של אברהם אבינו להכנסת אורחים. רבותיי, אם ככה אפשר אולי להבין, ההלכה הראשונה בהלכות פסח, ההלכה שכולם למדו אותו על שולחן הסדר, על שולחן פורים, ההלכה שצריך ללמוד שלושים יום קודם החג, דורשים בהלכות החג, מה ההלכה הראשונה של הלכות שולחן ארור בהלכות פסח? לתת מעות חיטים, לתת קמח לקמחא דפסחא, לתת כסף לקמחא דפסחא, מה זה קשור לתת כסף לקמחא דפסחא? להידבק במידתו של אברהם אבינו, אך סורכים במסירות נפש, דם מטפטף לו, יהודי בגיל מאה צריך לרוץ אחרי אורחים ודם מטפטף לו, סכנת נפשות כזאת נורא, בזכות זה אמר הקדוש ברוך הוא, אתה רצת, טפטף לך דם חייך שתזכה למה, גם לדם פסח וגם לדם הילה, זה הזכות העצומה שיש כאן, אם ככה רבותיי למד שעם ישראל יצא ממצרים, בזכות מה? עשו חסד אחד עם השני. אומר לנו השח על התורה, כל אחד ניקץ את התבן, כל אחד נתן תבן לשני, עזר לו לעשות את מכסת הלוינים. אומר הספר ירח למועדים, אחד נתן לשני לאכול מהלך מעניה מאותו לחם עוני. רבותיי, בואו נלמד קטע מדברי החופץ חיים, זכותו תגן עלינו, בספרו אהבת חסד. קטע כל כך יסודי, שכל אחד ואחד מאיתנו, בעיקר בזמן הזה, צריך ללמוד את הדברים הנפלאים של החופץ חיים. אני מקריא לכם אהבת חסד, חלק שני בפרק חמישי למטה בהגה. כותב החופץ חיים רבותיי כמה הדברים נוגעים אלינו והנה אתה, שמידת הדין גברה מאוד על העולם תשמעו דברים של החופץ חיים רבותיי לפני מאה שנה והנה עתה שמידת הדין גברה מאוד על העולם ואין שום עצה להינצל מן הצהרות המתחדשות יום יום מה מאוד יש לנו להתחזק במידת החסד כדי שעל ידי זה תתעורר מידת החסד העליונה כמו שכתוב בנביא הושע והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ומשפט ובחסד ורחמים. ואמרו חז"ל, נקרא את הדברים של החופץ חיים, הקודוש, מה אומר הקדוש ברוך הוא? ומה אלו שהם עצמם צריכים חסד? עושים חסד אלו עם אלו, אני שאני מלא חסד ורחמים על אחת כמה וכמה שאני צריך לגמור חסד עם בריאותיי, שהקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו עושים חסד אחד עם השני, עוזרים לשני, נותנים לשני, אומר הקדוש ברוך הוא מהאלה שצריכים חסדים, עוזרים אחד לשני, אני על אחת כמה וכמה תראו דברים של החופץ חיים רבותיי לפני מאה שנה כותב החופץ חיים רבותיי אתה שמידת הדין גברה על העולם כותב החופץ חיים אין שום עצה להינצל מן הצרות המתחדשות יום יום אין שום עצה אומר חופץ חיים הוא לא מוצא שום דבר חוץ מחסד ומה יש לנו להתחזק במידת החסד כותב החופץ חיים ונראה לי שזה מה שכתוב בתנא דבליהו פרק כ"ג כשהיו ישראל במצרים והתקבצו כולם וישבו יחד עם ישראל נמצא במצרים תחת יד השיעבוד של המצרים. מתאספו כולם יחד, אחדות מלאה הייתה שמה, כי כולם היו באגודה אחת, כולם היו מאוחדים. וכרתו ברית, תשמעו את דברי התנת ואליהו, שיעשו גמילות חסדים זה עם זה, וישמרו בלבבם ברית אברהם יצחק ויעקב, ולעבוד את אביהם שבשמיים לבדו, ושלא יניחו לשון בית יעקב אביהם, ושלא ילמדו לשון מצרים. אמרנו בזכות ארבעה דברים נגאלו ישראל ממצרים שלא שינו שמם לשונם עיין שם ומה היה כריתות ברית וגמילות חסדים של החופץ חיים למה צריכים לקחות ברית? אלא העניין כך הוא כשראו שאין שום עיצה להינצל מגזרותיו של פרעה והשעבוד הולך ומתגבר יום יום מה עשו? נתקבצו באגודה אחת וטיכסו עיצה מה לעשות לזה הם התעצפו אומרים בוא לעשות תשמע גזרות נוראות מה עושים? והסכימו ביניהם שילכו בדרך השם לבדו, ולא ישנו שמם ולשונם, וגם כרתו ברית, לגמול חסד זה עם זה. היינו, מה המטרה? מה מונח בזה? הבנתי מה שאתה אומר, שילכו בדרך השם לבדו, אמרנו מה שכותב הרב דסלר, להתחזק בעבודת השם, תבדוק במה אתה משתפר, מה העניין שכרתו לגמול חסד זה עם זה? היינו, שעל ידי זה כותב לנו החופץ חיים, התעורר למעלה חסד של השם יתברך. שהוא רואה שלמטה נוהגים בחסד, ודאי שכך יהיה למעלה. וממילא יבוטלו בסוף גזרותיו של פרעה, ובאמת כך היה בסוף. שזה הדבר היה סיבה לגאולה. דכתיב פסוק, אנחנו אומרים בשירת הים, נחית בחסדך, אמזו גאלת. אומר החופץ חיים, ואית בפסיקתא, נחית בחסדך, אמזו גאלת. אומר החופץ חיים, ומה ההמשך? כתוב בפסוק, נהלת בעוזך, זו תורה. כי באמת כותב החופץ חיים, תורה היה גם כבמצרים, כדעית באיומא דווקא ו, שאף שהיו ישראל במצרים לא פסקה ישיבה מהם. אף על פי שהתורה לא ניתנה עדיין, למדו את המצוות הפרטיות שקיבלו מפי האבות, אומר החופץ חיים. ונראה שזהו אומר הנביא רמיהו, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך ותלותייך. אומרים את זה בראש השנה, לכתך אחריי במדבר בארץ עוזרואה. וכחשיב פה שלושה דברים, זכרתי לה חסד נעורייך, מה זה חסד נעורייך? שעשו חסד בימי נעוריהם במצרים, אהבת לולותייך לא קבלת התורה שהייתה אחר כך, וזה אחר כך לכתך אחריי במדבר בארץ עוזרואה, אלה דברי החופץ חיים באהבת חסד. נחית בחסדך, המזוג גאלת, שמעתי פעם מהגאון רב ראובן קרנשטיין, זכר צדיק לברכה, שאמר נחית בחסדך, הוא אומר חסד זה כמו חבל מה פירוש דבר יעקב חבל נחלתו, יש מושג של חבל, חבל ברגע שאתה מסובב אותו כאן, אפילו אם החבל קשור לעמוד, הוא מסתובב, אם אדם מתנהג בחסד מלמטה, זה מסובב את הנהגת מידת החסד מלמעלה, אז זה ברגע שעם ישראל עשו חסד אחד עם השני, ודאגו אחד לשני, וכרתו ברית לעשות חסד, מובן ממילא רבותיי, החסד הזה שעשו אחד עם השני במצרים, מה זה היה? מזה יצאו ישראל ממצרים, אומר לנו המדרש, כרתו ברית, בשביל מה הם כרתו ברית של חסד דווקא? כי חסד עורר את מידת החסד למעלה, אומר חוף יצרים. נחית בחזלך, עם זו גאלת, זה המידה של חסד שעוררו מלמעלה. רבותיי, כולנו יודעים, מאיפה אברהם אבינו למד את מידת החסד? מאיפה הוא למד להידבק במידה הזאת של חסד? ידוע לכולם מה שאומר המדרש ושוחרר טוב בתהילים. פגש אברהם אבינו את שם בנוח ושאל אותו, באיזה זכות יצאת מן התיבה? תגידו לי, מה הייתה הזכות שיצאת מן התיבה? מה אמר לו שם בנוח? טיפלנו בבני, בבעלי חיים שהיו בתוך התיבה, לא ראינו שינה לעינינו, יש מאכלו ביום ויש מאכלו בלילה, שנה שלמה נשינו חסד עם כל הנבראים כולם, לא היה עולם, כל העולם מנה שמונה אנשים, נוח ובנה בנה ונשותיהם. ונוח ובניו יום ולילה, יום ולילה שירתו את באי התיבה. העולם הזה נבנה, עולם חסד ייבנה. העולם הזה נבנה מחדש על ידי חסד. אם ככה רבותיי, חג הפסח, החג של גאולת ישראל ממצרים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר הקדוש ברוך הוא, יצאת ממצרים על ידי חסד. אולי זה הכוונה, הן גאלתי אתכם אחרית כראשית. הגאולה של יציאת ישראל ממצרים היה בזכות חסד, גם הגאולה עתידה. תהיה בעזרת השם על ידי חסד, זה הרעיון שמונח כאן. כולנו בעזרת השם למדנו קצת את המושג הזה של חסד, עד כמה הקדוש ברוך הוא רוצה את מידת החסד. רבותיי, חשבתי השבוע, כל העמודים שעליהם עומד העולם, כמו שחז"ל אומרים, על הטוירו, על האבוידו ועל גמילוס חסודים, על הטוירו ועל האבוידו זאת תפילו, טוירו התמוטטה, נכון שכולם לומדים בבית, אבל הישיבות נסגרו לפני יציאה לבין הזמנים, אנשים לא לומדים, שיעורים בדף היומי נסגרו, שיעורים, כל השיעורים נסגרו, אנשים לומדים בבתים נכון אבל זה לא באותו להט, זה לא באותו מהות, זה לא באותו היקף שהיה, אני חושב רבותיי רק לפני כמה זמן לא הרבה זמן לפני 80 יום כולנו חגגנו את סיום השעה של הדף היומי, איזה מופעים היה בעולם, איזה קידוש שם שמיים היה בעולם, כמה נתגדל ונתקדש שמו של הכותבים בעולם, אני חושב שלא כזאת מששת ימי בראשית, כזה קידוש שם שמיים, כל כך הרבה עיסוק בתורה שעם ישראל עסק. רבותיי, אין ספק שהיצרורל לא ישב בשקט, היצרורל לא יושב בשקט, ליצרורל סגרו את כל בתי התיאטראות, סגרו את כל בתי המשטאות, סגרו את כל הקולנועים, סגרו את כל בתי המרזח שישנו, הוא לוקח את נען, הוא רוצה שכר, הוא אומר, זה לעומת זה עשה אלוקים, אם סוגרים אותם אני רוצה גם לסגור את בתי הכנסיות. אין לנו תורה רחמון אליצון, זה לא התואר בוססטוירה, נכון אנשים יושבים בבית ועוסקים בתורה, נכון לומדים, שומעים שיעורים בטלפון שומעים שיעורים בכל מיני אמצעי מדיה, אבל זה לא באותו לעז, זה לא אותו ישיבה, זה לא בתי מדרשות. זרקו אותנו מתוך מקום ששם שורה השכינה. השכינה שורה במקדש מעט היום, אלו בתי כנסיות. אין לו לקדוש ברוך הוא, אלא לד' אמן של הלוכה. זרקו אותנו מתוך הדלת אמן של הלוכה. זרקו אותנו מחלבת המדרש. אין לנו אבוי דור, התפילה שלנו עשית אומנם, במניינים, מתוך מרפסות מי שיכול. נעשה תפילה, נעשית... ברחובה של עיר היום פרקזן, כל אחד בביתו מתפללים במרפסות כמובן שזה הוראת שעה, כך צריך להתפלל, אז ככה אנחנו מתפללים. כל אחד מתבונן, מוטטו לנו משלושה עמודים שעליהם עומד העולם, על הטוירו ועל אבוידו. לא נשאר לו טוירו באותו מהות, לא נשאר אבוידו באותו מהות. מה נשאר לנו? גמילוס חסודים, העמוד הזה נשאר איתן. רבותיי, אין גואלתי עשכם אחרית כראשית, אנחנו אומרים בכל שבת. אין גואלתי אתכם אחרית כראשית. מה זה אין גואלתי אתכם אחרית כראשית? כמו בגאולה הראשונה של יציאת מצרים. אומר לנו החופש חיים כרתו ברית זה עם זה להיות גומלי חסדים נחית בחס דכו המזוג גאלת הגאולה הזאת הייתה באמצעות חסד אם הגאולה הזאת הייתה באמצעות חסד אין ספק שהגאולה הזאת שאנחנו נמצאים בה, גם היא תיגאל באמצעות חסד. אין גאולת כי אתכם כולנו מצפים לאותו ליל שימורים. מה זה ליל שימורים? אומר המדרש, בוא תראה כמה ניסים, ויהי בחצי הלילה, בוא תראה כמה ניסים נעשו, אז אומר המדרש. וגם אליהו ומשיח יבואו באותו לילה. זה הסימן שמסר הקדוש ברוך הוא ליל שימורים מול ה'. רבותיי, שמעתי בשם, בשם דרשנים שאומרים את העניין הזה, הוא מופיע בהרבה הרבה מקומות, גמרא במסכת פסחים קי"ז, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו פרשת לך לך, לך לך מארצך, מולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר ערך, ואזך לגוי גדול ואברכך ואגד שמך ואהיה ברכה. אומרת הגמרא פסחים קי"ז, אמר רבי שמעון מלקיש, ואזך לגוי גדול, זהו שאומרים אלוקי אברהם, ואברכך זהו שאומרים אלוקי יצחק, והגדלה שמך, זה מה שאומרים אלוקי יעקב. יכול יהיו חותמים בכולם? יגידו במקום ברוך אתה השם מגן אברהם, יגידו ברוך אתה השם מגן אברהם, יצחק ויעקב, תלמוד לומר והיה ברכה, בך חותמים ואין חותמים בכולם. אנחנו מסיימים ברוך אתה השם מגן אברהם. עד כאן דברי הגמרא. כמובן מה פירוש דבר בך חותמים? חותמים במגן אברהם, לא חותמים, לא באברהם, יצחק ויעקב, רק באברהם אבינו. רבותיי, יש כאן רמז. יכול יהיו חותמים בכולם? מתי, מה זה חותמים? חותמים הכוונה, חתימה של הגלות. איך תיגמר הגלות? בכולם. מה זה בכולם? אברהם אבינו מידתו חסד, יצחק אבינו מידתו עבודה, יעקב אבינו מידתו תורה. וזה מה שאומרים על שלושה דברים מהעולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. יכול בכולם? הגאולה תצטרך גם תורה, גם עבודה וגם גמילות חסדים. תלמוד לומר, בך חותמים. אתה יודע איך אנחנו ניגאל? בזכותו של אברהם אבינו עמוד החסד? זאת תהיה הגאולה שלנו. בך חותמים. כמו שאברהם אבינו היה עמוד החסד, כמו שאברהם אבינו היה עמוד של עקירת אבוי דזורי, כמו שאברהם אבינו היה ברית מילה, אלה שלושת העמודים. מה אנחנו אומרים? ברוך המקום, ברוך הוא, ברוך שומר הבטחתו לישראל. מה הבטחתו לישראל? תהיו דבקים באברהם אבינו. ברגע שאנחנו דבוקים באברהם אבינו, ניצלנו ממצרים, יצאנו. בזכות מה? משכו, קחו לכם, משכו ידיכם העבודה זרע וקחו לכם צור לעבודת הפסח וברית מילה. ברית מילה אין יהודי אחד שלא מקיים. עבודה זרה ברוך השם זרקנו מזמן אין לנו שום עבודה זרה יש יהודי אחד שלא אומר אצבע אלוקים על הקורונה? יש אחד שאומר שזה לא אלוקים? דיברנו מה שאומר רב חסקי לוינשטיין זבוב קטן כזה שלא רואים אותו בכלל מישהו אחד אומר שזה לא קדוש ברוך הוא? כל העולם עומד מלכת יש מישהו שאומר שזה כוח אחר מבלעדי הבורא יתברך? כולם מודים בפה מלא השם הוא אלוקים בזה הקדוש ברוך הוא הופע בהדר גאון עוזך על כל יושבי תבל ארצך ההצגה הכי טובה בעולם הוא נותן עכשיו. רבותיי, מול ג'וק אחד אתם עוצרים, לא צריך במקומות שמייצרים טילים, היום מייצרים מכונות הנשמה. הקדוש ברוך הוא הראה לנו שמה, מנהיג את כל העולם כולו, ללמד אותנו עד כמה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. רבותיי, אתם יודעים איך חותמים. אומר הקדוש ברוך הוא יכול להיות חותמים בכולם, יצטרכו גם תורה, גם עבודה, גם גמילות חזנים. תלמוד לומר בך חותמים, במידת החסד שלך, בזה אנחנו נחתום את הגלות. רבותיי, אני חושב שאין לנו זמן של חסד כמו הזמן הזה. כאלה קשיים שיש, הקדוש ברוך הוא סגר את דלתי הפרנסה. חנויות סגורים, מפעלים סגורים, אנשים מוטטו עליהם את כל עמודי הכסף, את כל עמודי ההצקה. אתם חושבים שאתה מתקשר למישהו ומבקש ממנו קמחא דפסחא, אתה לא מקבל? ברוך השם אתה מצלצל ומקבל קמחא דפסחא, הוא לא יודע איך הוא ישלם, הוא לא יודע מתי הוא ישלם, הוא לא יודע מתי יש לו כסף. הוא אומר אני אתן לך, מבטיח לך עשרים אלף שקל, מתי אני אשלם אני לא יודע. הביזנס יחזור בחזרה, אני אשלם לך. הוא מוכן כבר להתחייב על שם. חייך בך חותמים, במידעס החס צאו לחובה של עיר, תראו כמה מסירות נפש לאנשי מד"א, לאנשי ארגון הצלה, איחוד הצלה, כל ארגוני החסד, איך שהם פועלים ורצים מבית לבית, בדיקות נעשות מבית לבית. צאו לבתי חולים, תראו רופאים, מסירות נפש של אנשים שצריכים להתלבש מהמלבושים מיוחדים, מיוחדים לטפל בהם. איזה מסירות נפש! ריבונו של עולם, תראה, הבט משמיים הוא ראה, גפן זאת, גפן ממצרים תסיע. ריבונו של עולם, תסתכל על אותו מהלך של העולם, תראה כמה חסד יש לנו עכשיו במצב הזה. כמה אנשים ממלאים את העניין הזה. הבטחת לאברהם אבינו ויהיה ברכה חייך בך חותמים במידת החסד. ריבונו של עולם, הבט משמיים וראה אנא ממך, ובקוד גפן זאת, תבקוד את עם ישראל בדבר ישועה ורחמים. שכולם בעזרת השם יראו את הנס הגדול של בואו של משיח. רבותיי, אם ככה, אני חושב לומר דבר נפלא ביותר. רבותיי... כולנו צריכים לדעת שחסד זה לא דווקא בחוץ, חסד זה גם בבית פנימה, חסד זה לא דווקא חיצוני. נוח לא עשה חסד מחוץ לבית, נוח עשה בתוך התיבה שלו עם החיות שלו. רבותיי, כשיש לך ילדים בבית, חסד זה בתוך הבית. לטפל בילדים, לדבר עם הילדים, להשפיע עליהם אהבה, להשפיע עליהם יראה, להשפיע עליהם שמחה בעבודת השם. לא חס וחלילה לצעוק עליהם, לא חס וחלילה לכעוס עליהם. אדרבה, חסד בתוך הבית. גדול המלבין שיניים לחברו, אומרת הגמרא, ממשקה וחלב. אשמייל, חיוך, שמחה, שאתה מקרין לילדים. זה חסד בתוך הבית, חסד בתוך התיבה. רבותיי, נוח איחר פעם אחת את מאכלו לאריה. נתן לו מכה והפך אותו לבעל מום. פעם אחת לא לאחר מאכלו, לתת לכל אחד מה שהוא צריך, זה חסד בתוך הבית. נוח והשם ובניו לא עשו חסד עם משהו חיצוני, בתוך הבית שלהם הם עשו חסד ובזכות זה נגלו, נגלו עם ישראל. רבותיי, בזכותו של אברהם אבינו יצאנו, דבקנו במידתו של אברהם אבינו. אברהם אבינו מידת החסד, אותה מידה יש לנו לחסד הזה, אותו מידה יש לנו גם עכשיו הנגלתי אתכם אחרית כראשית. לא רק זה, גם קריאת ים סוף הייתה בזכותו של אברהם אבינו. נכון, אנחנו אומרים, הים רעב היה נוס, מפני מה נס הים? מפני ארונו של נס. אבל חז"ל אומרים, בקעו המים, בזכות מה נפקעו המים? בזכות "ויבקע עצי עולה", בזכות זה שאברהם אבינו ביקע עצי עולה, עזר לנו לעצת את מצרים. אז לא רק גאולת מצרים, גם קריאת ים סוף, הכל היה בזכותו של אברהם אבינו. רבותיי, עם אלה הדברים, אני רוצה לעמוד ברשותכם בנקודה אחת, ובזה בעזרת השם לסיים להיום. בספר שמן ראש, במאמרים שלו על פסח, בעמוד רצ"ז רצ"ח, אומר הספר שמן ראש הרגש יפה מאוד. רבותיי, דיברנו על כך שיעור שלם לפני כמה שנים. יש לנו שלוש מצות על השולחן. שלוש מצות על השולחן, הזכרנו בשם הרוקח. אומר הרוקח, למה שלוש מצות על השולחן, זכר למה? זכר לעניין של שלוש שאים, קמח, סולת, לושי והסיוגות, הזכרנו בתחילת השיעור. יש כאלה שאומרים שלוש מצות על השולחן כנגד אברהם, יצחק ויעקב. אז למה בוצאים דווקא את המצה האמצעית? כי יצחק אבינו אמר, פל עליי ופל עלך חוץ מזה שבזכותו של יצחק אבינו יצאנו ממצרים לפני הזמן כמו שמביא הראש בקטע האחרון בפרשת שמות כותב הראש דבר נפלא אומר הראש יצחק כתוב בתהילים כתוב ושבועתו לישחק מופיע בסין יצחק אבינו אמר כך כתוב בחזל אמר הקדוש ברוך הוא לאבות הקדושים שבאו אליו אמרו לו ריבונו של עולם תראה איזה קושי עם ישראל נמצא במצרים אמר כל מי שנותן לי אות בשמו אני מוריד מהשיעבוד אמר אברהם אני אין לי מה להוריד רק את האותק קראו לי אברהם הוספת לי אברהם תוריד להם חמש שנים בא יעקב אבינו ואמר ריבונו של עולם אין לי מה להוריד אתה רוצה תיקח את השם ישראל אמר לו לא, לא צריך אותו בא יצחק אבינו ואמר ריבונו של עולם קראת לי ישחק, זה השם שלי, אני מוכן שתחליף במקום סין יהיה צדיק, יהיה במקום סין צדיק, מה הפרש שין זה 300, צדיק זה 90, תוריד להם 200 אומרים חז"ל, 210 שנים, בזכות זה יצאו ב ועשר. אחידו כבר שואל, החשבון הוא לא כל כך מדויק, כי אם אתה מוריד מ-300 אתה מוריד 90, נשאר 210 אז היינו צריכים לצאת ב-190 לא ב-210, ומדבר על זה אחידו, לא הזמן להיכנס לתשובה שלו. יוצא שלוק, שלוקחים את יצחק כי ב� לך. תשובה נוספת, כהנים לוויים ישראלים, הרבה תשובות בדבר. אומר הספר שמן ראש הרגש כל כך יפה ידוע לכולם שהזוהר קורא למצות בשם נעמה nah דמהימנותה, ma כך קורא לזה הזוהר. פעם אחת קורא הזוהר מה? למצות בשם נעמה זה אסוותה. זה לחם של רפואה. רבותיי, כל מי שחולה יאכל בעזרת השם, אין לנו הרבה שעות עד פסח. או טו הולכים לאכול נעמה דה אסוותה. הולכים לקיים מצווה מדאורייתא של אכילה, אשר גידשונו במצווי סוף וציוונו על אכילה סמצו, האכילה שיש לנו מדאורייתא רבותיי היום. ראי שמעתי דבר נפלא שכתוב בספר פ ישרים לרבי חביב טולידנו הוא כותב שחמץ בגימטריה 138 מגיפה גימטריה 138 כך כותב רבי חביב טולידנו חמץ 138 מגיפה מג ה' גם כן 138 וכתבו המקובלים כל האוכל חמץ בפסח מיטתו במגיפה אם חמץ מגיפה ובמגפה יש לך גם 138, אותו דבר. החל הנגף, הנגף גם כן יש לך 138. הנגף זה גם מגפה. אתה רוצה לעצור את הנגף? לא יהיה לנו חמץ, 175 שעות כנגד זכותו של אברהם אבינו. בזה ייעצר הנגף, בזה בעזרת השם תיעצר המגפה. כותב הזוהר הקדוש. המצע, הלחם עוני הזה הוא נע מדהם זה, זה לחם של אמונה. רוצים לראות את זה? בואו נקרא פסוק בתורה, בפרשת בו, אומרת התורה, ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה וגם צידה עשו להם. כותב רש"י, מגיד שבחם של ישראל, שלא אמרו, איך נצא למדבר בלא צידה? יוצאים למדבר, רבותיי, מדבר, אין קיוסקים, אין יש, אין צורכניות, אין, שום דבר, כלום, אין כלום האמינו והלכו אחרי הקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר בקבלה, הכוונה לדברי הנביאים, זכרתי לך חסד נעורייך, אבד כלותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ הזו. יצאו ממצרים ממה? לקחו איתם את החררה הזאת, ועם זה יצאו ממצרים? סמכו על הקדוש ברוך הוא שיספק צורכם במדבר ארבעים שנה. רבותיי, יוצא שמה? שהלחם הזה נקרא לחם של אמונה. לקחו את הלחם הזה ואיתו יצאו. מן המדבר, יצאו ממצרים אל המדבר. רבותיי, כותב הספר שמן ראש, הרגש כל כך יפה. שלושת המצות זה לחם דמי מנוסה, זה הלחם של האמונה. הוא אומר, אמונה יש לה שלושה שלבים. יש עבר, הווה ועתיד, או בלשון שלו, היה, הווה ויהיה. זה שבן אדם מאמין שמה שהיה, הכל לטובה, זה ודאי. אומר לנו החתם סופר על הפסוק, וראית את אחורי ופניי לא יראו, שבן אדם נמצא בצרה. נמצא בצרה, הוא לא יכול לדעת עכשיו למה הוא צבא. אלא מה? וראית את אחוריי. אתה תראה בעזרת השם עוד קצת זמן, אתה תראה שהכל היה לטובה. רבי עקיבא הוא לימד אותנו כל מן דאביד רחמנה לתו אביד. הוא לימד אותנו כמו שהגמרא מביאה. דרך אגב רבי עקיבא יש אומרים שהוא בעל האגדה. הוא זה שמלמד אותנו את היסוד הזה שכל מן דאביד רחמנה לתו אביד. רבותיי, אם ככה נוכל להבין מה שהיה אתה בטוח שהיה טוב. מה שיהיה אתה אומר ודאי שיהיה טוב. אז זה ודאי יה ההווה זה הקושי. בשעה שאתה נמצא עכשיו בקשיים, עכשיו יש לך שאלות. למה ולמה הקדוש ברוך הוא סגר אותנו בבית ולמה הוא עשה לנו את זה ומה הקדוש ברוך הוא רוצה ולמה כל כך הרבה יהודים שומרי תורה מצוות מסתלקים מן העולם יש לך הרבה שאלות כמו שאומר לנו הרב דסטר בספר שלו מכתב מאליהו המעשים האלה קשיי חבלי משיח מעור... מעוררים שאלות ותהיות על הקדוש ברוך הוא עד שהוא אמר ייטי ולא אחמני שלא חס וחלילה לעורר על מידותיו של הקדוש ברוך הוא זה חבלי מושיח אין ספק שזה קשיים של ביאת משיח אנחנו צריכים להתחזק באמונת עומק אומר הספר שמן ראש אנחנו מאמינים שמה שהיה זה טוב אנחנו מאמינים שמה שיהיה זה טוב איפה הקשיים? הקשיים בשעה שאנחנו נמצאים בשעת הצרה שם הקשיים אומר בעל השמן ראש יש לך שלוש מצות מצה אחת זה על היה מצה אחת זה הלווה על העתיד הכוונה על יהיה, המצה האמצעית זה הלווה אומר אמרנו תשמע את המצה של היה אתה ודאי מאמין שהיה טוב על מה שיהיה אתה ודאי מאמין שיהיה טוב. מה הבעיה כרגע? קח את המצה האמצעית שזה הווה, תשבור אותה לשתיים. ומה תעשה? את החלק הקטן תשאיר שם בין שתי המצות, ואת הגדול תטמין לאפיקומן. מה יקרה באפיקומן? אומר הספר שמן ראש, עבר נפלא ביוצר. מה? תקרא בעזרת השם את ההגדה. הגעת למגיד. תקרא כמה עם ישראל שבל במצרים וכמה ונצק אל השם אלוקי אבותינו וישמע השם את קולנו ותראה דם וצפרדע וכלים ותשמע את כל המכות של מצרים וכל מכה הייתה של ארבע מכות ושל חמש מכות ואחרי זה תגיע לקריאת ים סוף והים בקטה לפניהם ועברו ואחרי זה הקושבוך הוציא אותנו ברכוש גדול וגדולה ביזת מצרים, ביזת הים יותר מביזת מצרים וכל אחד יצא בתשעים חמורים לובים ועם ישראל יצא לקריאת ים סוף עכשיו נגמרו לך שאלות כל השאלות שהיה למשה רבינו, מה הוא שאל? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה והצלו הצלת את עמך. יש לו שאלות. <אח> מה אמר משה רבינו? באז חטאתי ובאז אני אכפר. עכשיו אני מבין למה. אתה יודע למה? אז חטאתי ובאז אני אכפר. איזה אז אני אכפר? באז ישיר משה. זה היה הכפרה. אם ככה יוצא שבזה שאנחנו נמצאים עכשיו במצב של מה? נמצאים במצב של שאלות. בהווה יש לנו עכשיו שאלות. אנחנו יודעים שמה שהיה זה טוב, אנחנו יודעים שמה שיהיה זה טוב. איפה הבעיה? הבעיה היא כרגע בהווה. רבותיי, אתה רוצה לדעת מה? תסמוך על הקדוש ברוך הוא. עם ישראל אמר מה קורה? תראה מה יש כאן. מצרים מאחורה וים מקדימה, מה עושים? ריבוש עולם, מה קורה כאן? יש לך מה לעשות, אתה בבית, מה אנחנו עושים? פרנסה אין, תורה אין, אין לנו תפילה, מה עושים? תדבק במידת החסד, תסמוך על הקדוש ברוך הוא. מה אמר הקדוש ברוך הוא? תגיע אל הים, תיכנס עד החוטם ותראה שהים יבקע. וכן ויהי בחצי הלילה אנחנו עומדים להגיע אל הלילה הגדול הזה כמה ניסים היו בלילה הזה אברהם אבינו ניצח את המלכים בלילה הזה אבימלך כל אחד קיבל את העונש שלו בלילה הזה המן ויחשוורוש וסנחריב, וכולם קיבלו את העונש בלילה, זה אומר, ליל שימורים הוא להשם, אוצרות וטללים בו נפתחים, לילה שהקדוש ברוך הוא שמור אצלו מששת ימי בראשית, לילה שנקרא ליל שימורים להשם, זהו הלילה, רבותיי, ואני צעק אל השם אלוקי אבותינו, כוח הצעקה שלנו הוציאה אותנו ממצרים, כוח הצעקה כמו שאומר הרמב"ן, לא היינו ראויים בכלל לצאת, צעקה שצעקנו לקדוש ברוך הוא, היא זאת שהוציאה אותנו ממצרים, רבותיי אין ספק ואני צעק אל השם אלוקי אבותינו צעקה תפילה אין לנו בתי כנסיות ובתי מדרשות אבל כל אחד יכול לצעוק מקרב הלב שלו ריבונו שלם תושיע אותנו אין לנו חס וחלילה שום שאלות על הקדוש ברוך הוא אנחנו יודעים שהיה הווה ויהיה היה טוב ויהיה טוב וגם עכשיו זה טוב אנחנו כרגע לא רואים, אבל אלה חבלי משיח שכולנו נתחזק, ואין ספק שכל יהודי בלילה הזה, כל אחד יצא, יצאנו ממצרים, כל יהודי יצא מהמצר שלו, עברנו את ים סוף, כל אחד הקדוש ברוך הוא יקרא לו את הים סוף הפרטי שלו. נזכה שהלילה הזה ליל שימורים, נקבל את המתנה הגדולה שכולנו מחכים לה, חבלי משיח בעזרת השם השנה נזכה לראות את משיח צדקנו אליהו משיח אם בחוקו יצאי תלכו יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה לראות את משיח צדקנו הקדוש ברוך הוא יביא לכולם חג שמח כל הבריאים כל החולים בעזרת השם יבריאו, וכל הבריאים הקושבוך הוא יתמיד בריאותם, הקושבוך הוא יביא שמחה בכל בתי ישראל, ונזכה בעזרת השם כולנו לגאולה השלמה, גאולה אמיתית, בשמחה גדולה מצעד כולנו לקבל פני משיח צדקנו, שיהיה לכולם חג כשר ושמח, ושמחה בכל בתי ישראל לקראת הגאולה השלמה במהרה בימינו אמן ואמן.